נכון שחזרתי השנה למועדון אחרי 9 שנים שלא הייתי פה, אבל סך הכל זה עוד משחק בליגה, ואני שמח שעזרתי לקבוצה עם הכיבוש השער, שינוי המומנטום, ככה רוח גבית לקבוצה, אני שמח שניצחנו בסוף. תראה, אני יכול להביא לך דוגמה, השנה שעברה ששחקתי באקו, ובדיוק היה אותו מקרה, וגם, כן, שאני שחקתי באקו, מכבי חיפה, אני גם מכבי חיפה, וגם בדקה ה-90 הפקיעו, וניצחו 3-1 בדיוק אותו מקרה. אז מכבי חיפה אני חושב שהיא ידועה במקרים האלה שהיא נצחת ככה בדקות ה-90 האחרונות. אני שמח שזה גם קרה הפעם, זה ניצחון מאוד מאוד חשוב עבורנו. סך הכל לא רצינו לתת לשאר הצמרת לברוח לנו כי אנחנו רוצים להידבק למעלה. אנחנו מתחברים תוך כדי תנועה, הצטרפו השנה הרבה מאוד שחקנים חדשים ושחקנים גם שלא היו במחנה אימונים. זה לוקח קצת זמן לחבר את הקבוצה, אבל תוך כדי תנועה אני בטוח שאנחנו נעשה את זה כי יש פה שחקנים מעולים. כדורגל הוא משחק נזיל, היום אתה למטה, היום אתה למעלה. אז אני שמח שהיום הפקעתי ושיחקתי. הכי חשוב מבחינתי זה להישאר צנוע עם הראש על הכתפיים ולהמשיך ביכולת הזאת. אם אני רוצה לדבר על דברים טובים, אז בוודאי אני לא יכול לדבר על היכולת שלנו. אבל דברים טובים מבחינתי זה מנטליות מאוד חזקה. לדעת לא לאבד את הראש, גם תחת לחץ, שהיינו בפיגור, סביבה, למרות שהקהל בהחלט עודד אותנו, אבל כשאתה רץ נגד התוצאה, צריך לדעת לשמור על כל רוח. שחקנו חצי מגרש, שזה מאוד מסוכן, ולראיה, שני הבלמים שלנו עשו גולים. ידענו לשמור על שקט, ובסוף לנצח. צריך עכשיו לדעת לנצח. זה הדבר הכי חשוב. ותוך כדי לשפר את היכולת שלנו. אנחנו משחקים עם הרבה שחקנים למעלה, אבל אנחנו צריכים לשחק עם יותר סבלנות, כאשר קבוצות באות ומסתגרות, כפי שהן מסתגרות פה. צריך לבוא, לשחק יותר שקט, להביא את הכדורים מהצדדים. וגם בחצי הראשון הגענו להרבה הזדמנויות, אבל אנחנו לא עשינו את הגול, מה שאחר כך ב-2-3 דקות עשינו 2 גולים. צריך להיות יותר שקט בשליש האחרון של המגרש. מצד שני, ללמוד לשחק גבוה מבלי שהיריב יוכל לעקוץ אותנו כמו שקרה היום. אני חושב שבענת הכדור אנחנו בוודאי יכולים להשתפר, אף על פי שבאמת היום אנחנו תמיד מנסים לשחק מהבלמים, מגינים, טלב שותף כל הזמן, סיידו שותף כל הזמן, אבל זה ילך ויהיה יותר טוב. יש ביום רביעי סכנין וזה הדבר החשוב ביותר, ואחר כך רמת שרון בהפרש של כל 3 ימים משחק. אצטרך היום, נתתי פחות או יותר לאותו מערך לשחק, מפני שחשבתי שעדיין לא הצטבר עומס, אבל נצטרך לחשוב איך יום רביעי ויום שבת לתת לאנשים אחרים, ואני מקווה שאנחנו גם ננצח. אני חושב שאחד הדברים הטובים זה הקהל. אם הקהל הזה היה נגד הפועל פתח תקווה, אני מבטיח לך שלא היינו מפסידים את הנקודות. לא, אבל יש לזה גם פלוסים מאוד מאוד גדולים. צריך להמשיך לשחק עם אותה תבנית. וזה מה שעשינו אחר כך בחצי השני. בחצי השני ההנחיות היו לשחק, לא משנה הפיגור, בשקט, מהאמצע, הצידה, לאט, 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 עד שאנחנו נעשה את הגולים, וזה מה שקרה. אני חושב שאנחנו לא יוזמים שום דבר. אז אולי יזם, הוא הולך, אנחנו לא יוזמים שום דבר. מקווה שנוכל להחזיק את כולם. אם יהיה מצב שאנחנו צריכים להגיב, נגיב. אני חושב שהוא עושה דברים טובים, הוא ילד צעיר, יש לו הרבה כוח, הוא נכנס, והוא בהחלט יכול להוסיף. אני חושב שגם חן עזריאל הוא נכנס בצורה טובה, מזמן הוא לא שיחק. ולאט לאט, אנשים האלה הם חדשים, צריכים ללמוד מה זה מכבי חיפה, להיכנס וללכת הלאה.